בוקר טוב. איתי? כן, רגע, אני אוקיי, אוקיי, צריכה להפעיל את הרמקול. אוקיי. דיברנו צ'ופצ'יק, אני צריכה רגע משהו. על, תכף. עכשיו נראה שהוא יתחבר. אה, הגדרות. devices, Bluetooth on, JBL, הכל בסדר, מחובר, דברי משהו? מה להגיד? מה לאמור? הכל בסדר. בוקר טוב. בוקר טוב. היה לי לילה משוגע. וואלה, היה לי שבוע משוגע. אלוהים. היה שבוע קשוח. העם אצלנו בטירוף. כן. לא, אצלי כאילו ביקור של הבנות ושל תמרי וכיף ופעילויות ודברים וזה, אבל יחד עם הצימר ויחד עם כל אחת והקושי שלה והצרכים שלה והדברים שלה, אני אתמול שכחתי לעשות את השיעור הקבוצתי שלי, אני לא עליתי לזום. שכחתי שיום שלישי, שכחתי שאני מורה ליוגה, שכחתי שקוראים לי אבישג, שכחתי מעצמי לחלוטין, הייתי שבוע שלם רק בשביל אחרים ובשביל שכל המערך הזה יהיה בסדר, ווואי זה היה קשה, זה היה ממש קשה, ואכלתי לא כמו שאני אוכלת, ועם זה רזיתי, כי אני התרוצצתי כל כך הרבה, אני פשוט עשיתי קילומטראז' יומי פה בתוך המרחב שלנו, שפשוט זה היה אפילו יותר מסדנה, עכשיו סדנה זה שבוע קשוח, עכשיו מצד שני נהניתי מאוד, גם בסדנה אני נהנית מאוד, עם תמרי ועם הבנות שלי, וגם נסענו, עשינו הפלגה, כאילו הפלגה כזאת שקופצים למים ונוסעים לאיזה אי, וכאילו, והיינו, עשינו קייק, היינו בנהר, והיינו... באו שתיהן ביחד? שתי הבנות באו? שתיים מהבנות, כי אור בהיריון, היא לא הייתה אה, יכולה לעשות את כל הטיסות ואת כל הדברים האלה לבד, ובעלה לא יכולה היה לקחת חופש. עכשיו גם השנייה רצתה לבוא, אז הם באו ביחד, אבל יש ביניהם כל מיני קשיים והבדלים. תמרי קמה ב6:30 בבוקר, לא משנה מתי היא הולכת לישון, הבת השנייה שלי רוצה לישון עד 11. ב-11 תמרי כבר בסוף, כאילו בסוף שלב א' של היום, צריך ללכת לישון. ברור. ואני צריכה לקום ולעזור לדובי עם הארוחות בוקר, שהצימר היה מפוצץ. את קולטת שהיום אין ארוחות בוקר, היום, כשהבנות לא פה, אין ארוחות בוקר, יש שקט בצימר, כששבוע שלם היינו בתפוסה מלאה, כי פה הוא וואו. שכח לסגור, ושם הייתה איזושהי טעות, ופה היה, פתאום הוא פתח להזמנה של הרגע האחרון, ופתאום זה פשוט היה שבוע פסיכי לחלוטין. אבל זה, עכשיו אנחנו נעבור ליוגה. אנחנו היום בשיעור כתפיים, ובעצם החלק האחורי של הגוף, אז בתכנון שלי זה אחרי החימום שאנחנו נעשה, אנחנו עושות את רוב השיעור על הבטן, כאילו הבטן על הבולסטר, אבל כאילו חלק גדול גם לרגליים וגם לכתפיים ולצוואר ולהכל, וגם לחזק קצת את כאילו בניית עצם והחיזוק של המפרקים. אבל אם את מרגישה, וכמובן נעשה קודם חימום, כן? אבל אם את מרגישה שזה יותר מדי לך, את יודעת, אני תמיד יכולה לשנות את מה שאני מתכננת, זה לא משהו שהוא... כן. החלטתי, אז זהו, זה לא שיעור קבוצתי כמו שיש לי בקבוצה, שאני מחליטה איך השיעור ומי שלא מסתדר לה שתסתדר, אז להיות בהקשבה לגוף ולהגיד לי. בסדר, משהו אחד, רק זהו, רציתי לשאול קודם משהו, בבקשה.
מה מממן? זה, אני הרבה פעמים קמה עם כאב לא רציני, אבל קל בגב התחתון. אז אני רוצה איזשהו תרגיל או שניים, ככה לעשות בבוקר כשאני קמה, כדי לשחרר או משהו. סבבה, אז קודם תרגיל תחשבי על זה. שאת מכירה היטב, אנחנו נעשה אותו גם עכשיו לחימום, אני אפילו עשיתי אותו עם תמרי, היא מאוד מאוד נהנתה. יש שני דברים, אחד זה התנוחה המשקמת, ממש להתחיל את הבוקר, אם לשים את הרגליים על איזושהי כרית או על איזה מגבת או שמיכה מקופלת, את לא צריכה אפילו לרדת למזרון, אוקיי? זה יכול להיות אפילו במיטה. פשוט להיות עם הסופטה בדה קונאסנה. הדבר הזה, להיות, אני הולכת לישון ככה. לפני השינה, אוקיי, אני שוכבת ככה, כשאני קוראת, כשאני עוד מתעסקת, לנו אין טלוויזיה או כזה בחדר, אז או שאני עם הטלפון, אני גם קוראת בטלפון. מה שאני לא, לפעמים אני מקשיבה למשהו, לא משנה, אני פשוט שוכבת ככה את הכמה דקות להרגיע את כל המערכת. אז זה מומלץ גם כשאת לפני שאת הולכת לישון, ואם את עדיין קמה בבוקר ואת מרגישה שמשהו שם, אפילו לפני שאת יוצאת מהמיטה, אנחנו מרגישות מתי אנחנו כבד ומתי אנחנו לא, כן. אז לעשות את זה. והדבר השני, זה אנחנו נעשה את זה יום שוב, אבל הקטע הזה של להביא את הברכיים, לתפוס את זה או את זה, ולהתגלגל מצד לצד, התנועה התינוקית הזאת, בגלל זה אני אומרת שתמרי כל כך נהנתה לעשות את זה, כי זה בעצם בכל גיל זה משהו שמזכיר לנו ככה במוח הקדום שלנו את התנועות הראשוניות, התינוקיות. ודרך אגב, כל הזמן הסתכלתי עליה, היא קמה והיא יושבת והיא עולה והיא יורדת, בדיוק כמו שאני מלמדת. זאת אומרת, ההתעקשות הזאת שלי על לקום דרך הצד ודרך הברכיים וגם השכיבה, שהיא שוכבת ככה ואני אומרת לקומי, היא עוברת לצד וקמה ככה. זאת התנועה המקורית שלנו, ככה אנחנו צריכים להתנהל. עם הזמן יפה. אנחנו קמים ככה, ואחר כך אנחנו לא מבינים מה רוצים מאיתנו, שצריך פה, היא נעזרת בידיים, היא ממש נעזרת בידיים, בדיוק כמו שאני מתעקשת ומלמדת. אז זה. ותסתכלי יפה. על ילדים קטנים, יכול להיות שהנכדים שלך כבר גדולים וכבר סיגלו לעצמם את התנועה של הגדולים, את לקום ככה, ולקום ככה, וכל מיני כאלה, תמרי לא קמה ככה. מישיבה מזרחית היא עוברת לברכיים, לא רק תמרי, בואי, כן? כאילו כל אלה שעוד לא השתנתה להם האוטומציה של הגוף. אז פשוט להסתכל על ילדים קטנים ולראות איך הם מתנועים, וזה זה. כמו שביוגה אנחנו מחקים חיות, אנחנו גם מחקים תינוקות ואת התנועות הראשוניות. אז אנחנו נתחיל בשכיבה, נרגיע את כן. הגב התחתון. עכשיו, הארגון הזה היום שאנחנו נעשה על הבטן, מחזק את זוקפי הגב. הוא כאילו הוא יכול אפילו טיפה לעשות לחץ על הגב התחתון, מתוך החיזוק של זוקפי הגב. אז קודם כל, אם הלחץ הזה הוא לא נעים לך, כמו שאמרתי בהתחלה, להגיד לי. מעבר לזה, כשאנחנו מחזקים את זקפי הגב, אנחנו גם לוקחים מהעומס של הגב, במקום שהכל ייפול על הלמטה, שאין לו כוח לסחוב את הכל, אז אנחנו מחזקים וקצת בטן, קצת זה, ונותנים תמיכה לכל המקום. כמו שיש בעיות ברכיים, אז צריך לתת תמיכה מהירכיים והשוקיים, כשיש את הרגישות בגב התחתון, אנחנו מנסים לתמוך בשרירים האחרים, לחזק את הישבן, לחזק את זקפי הגב, וזה בעצם מה שנעשה היום. רק צריך לראות שזה במינון שמתאים לך. אוקיי. ובחום שמתאים לך. אני עם אוקיי. סוואטשרט, את עם מגבת, הכל טוב. כן, כן. משהו זה. אוקיי. אני כל הזמן מזיעה, כאילו, וזה עובד פה המאוורר למעלה, כן? כן. אה, ואתם עוד בדרום, כאילו שאמור להיות יבש. אז תארי לך מה אמור, חושבת. איפה אנחנו שפלה, זה רטוב, זה נחשב שפלה? אנחנו עדיין נקראים שפלה. אוקיי. אז כן, שפלה לך. והיינו בבאר שבע בגלל ימי הולדת, עניינים וזה, הבן שלי הרי בבאר שבע, כן, כן, כן. כן, וההורים של תמנה נמצאים בעין יהב, והם אמרו שהשנה, אפילו בעין יהב יש לחות. וואו. וואו. הם אומרים זה,
לא היה לנו כזה דבר. טוב, אז תורידי אותי. שנייה, אני הולכת להביא טישו. בסדר. חצי. אוקיי. טוב. יאללה, אז אנחנו נשכבות. ספרי יוגה של ביבי, אני צריכה להזיז אותם. רגע, רק כזאת תפנה קצת, כמה שאחות. שוב, קבל לעצמו את השיעורים, הוא תמיד עם כל מיני רעיונות. אוקיי. אני אוהבת את זה ביוטיוב. למרות שהרבה זמן לא עשיתי את זה, אבל ככה באמת לעשות שיעורים של אחרים, וקצת לקבל רעיונות. זה... אני שכחתי להגיד לו את זה, אז אמרת לי את זה פעם כבר. טוב. כן. אוקיי, אנחנו מתחילות עם רגליים ישרות. תכף ניכנס לשתי דקות של הסוג בבלקונסון, אבל עוד שנייה. רגע אחד לשכב, להרגיש את הגוף. לעשות ככה איזה סריקת מערכות. להתבונן מהעקיבים, מהבעונות, למעלה, לאורך רגל, הרגליים. תקלי מבעל בפה. או שלא, אני חושבת שתגיע גם הזאתי שנמצא אותנו. למרות שכל השבוע גירשנו אותה, הבת שלי אמרה שאמרו לה שחסר לה איזה משהו אל תתלו לישון, רגע. מה? החתול פה חושב שאני תופסת לו את המקום. כן, הוא צודק. הזזתי אותו שיהיה מקום ליד. אוקיי. נשים לב לעורף, לסנטר פנימה, לגב שפרוס. אנחנו נדפוק קודם את ברך שמאל הצידה. נעמיד את כף הרגל, ברך לתקרה, ונביא את הברך אלינו, זה גם כן מצוין לגב התחתון. לפעמים טוב לעשות כל צד בנפרד, זה יותר קל, לשרשי הרגליים ביחד. לפתוח את המרפקים לצדדים, לקרב את הברך אלינו, לנשום. נעזוב את יד ימין, אבל את יד שמאל נכניס פנימה, לחלק הפנימי של הרגל, עם יד שמאל, לא ימין, ימין לשחרר, בדיוק, ולתפוס. אם את יכולה תתפסי אפילו את הבוהן, את יכולה להגיע לבוהן הגדולה? לא עם היד הזאת, עם היד השמאל, בדיוק. אוקיי, זה, ועכשיו רק נביא את העקב אל התקרה. לא ליישר את הרגל, להפך לתת לך קצת ליפול הצידה, ולנשום כאן. רק להישאר כאן ולנשום, זה הכל. ועוד קצת לפתוח את הרגל הצידה, כן, לנשום. אם את מרגישה ככה שאת תכף הולכת ליפול הצידה, זה גם בסדר. עוד קצת, ממש מרגישים את המתיחה פה בחלק הפנימי של הירך, האחורי פנימי, והמתיחה של האישיאס. כן, אני מרגישה אותו. מצוין, זה בדיוק המקום שמשפיע לנו על הגב התחתון. ועכשיו נחזיר למרכז, נחזיר את העקב למטה, לשחרר את היד, לשים את הרגל וליישר. זה הכל. כבר תשימי לב להבדל בין שני הצדדים. תכפוף הצידה את ימין, להעמיד את העקב, להביא אלינו, לתפוס, להישאר כאן, 2-3 נשימות.
לפתוח את המרפקים הצדדים, לקרב את הברך אלינו עוד טיפה. ואז לשחרר את שמאל, אבל עם ימין לתפוס מבפנים את הבועל. ולהרים את העקב אל התיקון. עכשיו את הדברים האלה אני עשיתי גם כשכל השבוע לא תרגלתי יוגה בצורה מסודרת, אבל כל פעם פרסתי מזרון ופשוט עשיתי את הדברים האלה כדי לשמור לי על הגוף. לקחת שאיפה לפתוח קצת הצידה, לתת לברך ליפול, להיות כמו משקולת, ועוד קצת הצידה, ולחזור למרכז, לשחרר את הבוהן, להחזיר את הרגל למטה ולש... עכשיו נתפוס ברך ימין ברך שמאל ונצמיד כפות רגליים ולהצמיד אותם סימטריים מהעקבים אל הכריות אל הגאונות, ידיים משני הצדדים, ממש דקותיים, לא 5 דקות עכשיו תוכל לשקל. אבל אם את תעשי את זה בערב, ואם יש צורך את תעשי את זה גם בבוקר, זה מעולה. ולא חייבים 5 דקות. מצד שני אפשר גם 10. זה כבר שחרר משהו שם. כן, זה פשוט במיוחד כשאת מכירה את התנוחה, יש נשים שנכנסות לזה פעם ראשונה, זה גם מלחיץ, וגם זה לא נוח במפרקי הירך, זה כואב בברכיים, את כבר, הגוף שלך מכיר את התנוחה, את יודעת איפה לשים את הרגליים, אז זה כל כך משחרר. ודובי, שהוא לא מסכים, דובי שלי, לא מסכים לעשות יוגה, אין לו סבלנות לתרגילים, אין לו זה, אבל כל ערב שאני נכנסת לחדר שינה, אני מוצאת אותו ככה. אוקיי, ונסגור את הברכיים, נחזור את החזרה השנייה. ונביא אלינו את הברכיים, ונעשה עכשיו את מה שעשינו קודם, כל רגל בנפרד נעשה ביחד. אז קודם כל להישאר כאן, לנשום, לפתוח מרפקים, אף לתקרה, לתת לברכיים להתקרב אלינו כל פעם קצת. לא לדחוף, לא לנשוק, אבל ברגע שאנחנו נשארות ככה ונושמות, המפרק משתחרר, מפרקי הירך, והברכיים שוקעות יותר פנימה. גם זה פשוט נפלט, זה מותח לנו אותה מאחורה, משחרר את הגב, לא צריך לעשות שום דבר, פשוט להיות. ואז להפריד בין הברכיים, להכניס את שתי הידיים פנימה, אל הגרבנות, מצוין, להכניס חזרה את הסנטר פנימה עורף ארוך, להישאר, פשוט תתפסי את הגרבנות ותשחררי את הברכיים ואת הכתפיים, רק להיות פה, לא תינוק קטן. וניקח את העקבים אל התקרה, ברכיים כתפות כמה שיותר, לא לנסות ליישר, זהו, לתת להם לכל הצדדים, לשחרר, לפתוח את השכמות, ורק להיות. עכשיו אנחנו לוקחות שאיפה ומושכות את ברך שמאל אל הרצפה. ברך שמאל אל הרצפה. ברך שמאל הולכת אל הרצפה, אז כל הקומפלקס הזה הולך שמאל. כאילו אני הולכת שמאלה. כי מרגישים כל חלק בגב, בכתפיים, בירכיים. מעולה. עכשיו ניקח כאן שאיפה, וכל מה שאנחנו עושות זה מושכות את הברך ימנית. ימין, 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 ומחזיר אותנו למרכז, כמו אנחנו פתחנו כזה. בדיוק, ועכשיו ימינה. לא ליישר את הרגליים יותר מדי, בדיוק, בואו. ליפול לברכיים כפופות כמה שאפשר,
אני גם יכולה ליישר, אבל אני לא רוצה ליישר, אני רוצה שזה יהיה כפוף. כל המשקל על הצד הימני, כל אדם זורם לשם, הכל נמתח, הכל נפתח, ניקח שאיפה, והברך השמאלית מושכת שמאלה, הברך שמאל מושכת שמאלה, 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 הופה, חזרנו למרכז, ברך, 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 ברך. אוקיי, ונשחרר את זה, לשחרר, להוריד את כפות הרגליים, לשחרר את האצבעות, לסגור את הברכיים, להוריד, ולהניח את הרגליים על הבולסטר. איך את מרגישה עכשיו? טוב. איך זה מרגיש? שזה עבד. עכשיו, אם את מזהה, אלה תנועות שתינוקות עושים. אתם יודעים לזה, קודם כל הם מגלים את כפות הרגליים שלהם, ואז הם קצת פותחים, ואז הם מתחילים להעביר משקל, עוד לא יודעים להתהפך, הם עוד לא יודעים לעשות כלום, הם רק מעבירים משקל, וזה כל כך משחרר את הכל, זה מצוין. ואפשר לעשות את זה במיטה. עכשיו רק הערה, כשאני כאן, ואני עושה את זה לפעמים במיטה, אם אני ככה כמה מתעוררת קבץ, אז אני כן יכולה קצת ליישר, ואז כאילו אני עוברת צד שני ומיישרת. וואי, את יודעת מה נזכרתי? אני חושבת שבאמצע הלילה, ב3 או 4 לפנות בוקר, היה לי לא, כאילו ישנתי, אבל משהו הפריע לי, ופשוט התמתחתי במיטה, וזהו, וחזרתי לישון. סידרתי לי את העניינים, חזרתי לישון. לפעמים באמת, רק למתוח ככה את הרגל הצידה, או כל מיני כאלה משחרר. אז אפשרי לחלוטין. אוקיי, אנחנו נעבור אל הצד, ואל עמידת 6. מסתבר שלקחתי לי פה את השעון ושכחתי להחזיר אותו, אבל יש לי את הטלפון. להזיז את הבולסטר קצת, לא הרבה, כי אנחנו נצטרך אותו. ורק נעבור לעמידת 6. גם עמידת 6 מאוד מאוד משחררת את הגב התחתון. רגע, אני אלך לכיוון שלך, אז אני אוכל לראות אותך והתחתון. עכשיו, הדבר הזה, חתול עצוב, חתול כועס, חתול שמח, מאוד מאוד משחרר. פשוט לעשות את זה כמה פעמים עם הנשימה, לאט, ממש ככה, כמו slow motion כזה. השאיפה כשאנחנו מרימות את הראש ופותחות את הגוף, הנשיפה כשאנחנו מקמרות. עכשיו עוד משהו, המצב הזה כשאנחנו נשענות על הידיים הוא מאוד מאוד טוב גם לפרקים וגם לבניית עצם, אז בואי נעשה כזה דבר. אנחנו נשארות בעמידת 6, אני רק מעבירה את המשקל שלי קדימה אל הידיים ומשחררת בחזרה. ממש לפרוס את האצבעות כמו כוכב ים, להעביר את המשקל קדימה וחזרה. מצוין. עוד פעמיים, משקל קדימה. את מרגישה את הידיים? את האצבעות. כן. חזרה עוד פעם אחת ואנחנו נשארות שם. לפתוח את הכתפיים, להרחיב את השכמות, להישען על העקבים של כפות הידיים ולנסות להזיז קצת את האצבעות. לא משנה מה לעשות אותם, להזיז אותם. להזיז את האצבעות למרות המשקל, למרות הקושי. עוד משקל אל הידיים. ולשחרר, לזוז אחורה, ורק נניח את המרפקים כדי לשחרר רגע. קצת לשחק עם האצבעות כאן. ושוב ישר מרפקים, אפשר גם מרפק אחרי מרפק. אוקיי, להעביר את המשקל קדימה.
וחזרה. משקל כבד. תנסי לכוון את האצבע האמצעית קדימה וארבעת האחרות מהצדדים. נשחרר כתפיים וחזרה לאסוף קצת בטן. עוד פעם קדימה. נשום. וחזרה. פעם אחרונה להישאר שם. קצת לכפוף את המרפקים פנימה, להכניס את המרפקים פנימה לכיוון החזה בדיוק, וקצת ממש מעט. לכפוף וליישב. לכפוף ולהשתדל להשאיר את המשקל על הידיים, לא להעביר את המשקל אחורה. להביא את המשקל על הידיים וכאן לכפוף קצת. ליישר. פעם אחרונה, אני יודעת שזה קשה. ליישר, להעביר את המשקל אחורה, להניח את המרפקים וקצת לנוע. אוקיי. ואנחנו חוזרות לעמידת 6, אבל אנחנו רוצות כבר להתארגן לדבר הבא. הדבר הבא, אני רוצה לשים, נגיד כמותה הזה, זה קצת משחרר לי, אני רוצה לשים את הבולסטר ממש מתחת לבטן התחתונה, בטן תחתונה במפסעות, איזה נושא, לא חלקי פה. אז אני מביאה את הבולסטר, בלי הסחון. בונה. ואני ממש רוצה להניח על הבולסטר את הבטן התחתונה והמפסעה, לא הבטן העליונה. אוקיי, כאן כמובן שתנוחת המנוחה שלנו היא כף אל כף והמצח על כפות הידיים. רגליים משוחררות. אנחנו מתחילות רק מהרגליים. אז הראש משוחרר וכתפיים משוחררות, אני מרימה את עצמי כדי שתשמעי אותי, אבל את נשארת עם הראש למטה. לקחת שאיפה, להרחיק ממני את רגל ימין. להרחיק? מה אמרת? להרחיק את רגל ימין. אני כאילו רוצה למשוך אותה רחוק ממני ולקרב. רגל שמאל להרחיק, לקרב. אנחנו חוזרות על זה עם הנשימה, בשאיפה להרחיק, להתארך, למלא את הגוף באוויר, או לא להעביר, לא להרים באוויר, לא להרים באוויר, זה למטה, למטה, על הרצפה, להרחיק, לקרב. שמאל, שאיפה להרחיק, לקרב. עכשיו רק להקפיד שהעקבים אל התקרה, ואנחנו ממשיכות את זה. רק על הרצפה, ממש להחליק את הרגל על הרצפה, לנסות להרחיק אותה בלי לשנות שום דבר בגוף. לקרב, שאיפה שמאל, להרחיק, לקרב. פעם אחרונה, שאיפה ימין, לקרב, שאיפה שמאל, לקרב. עכשיו אנחנו מתחילות להרים. אז העקב אל התקרה, זה הדבר היחידי שחשוב לנו כרגע. שאיפה להרחיק את רגל ימין, ואז כמו מטוס ממריא, היא פשוט מתרוממת קצת, ממש 2 סנטימטר. להוריד ולשחרר. שאיפה שמאל, להרחיק, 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 כל כך שהיא פשוט ממריאה למעלה. להוריד ולשחרר. שוב ימין. שאיפה להרחיק, ולהרים בטבעיות. להוריד ולשחרר. שמאל, שאיפה להרחיק. לנתק כמו המראה. להוריד ולשחרר. עכשיו אחרי שאנחנו כרגע לנוח, אחרי שהרגל תהיה באוויר, אנחנו נקפוף אותה, ניקח בעצם את הבהונות לכיוון התקרה. אז לקחת שאיפה, להרחיק את הרגל ממני,
להרים אותה כמו המראה, כמו משהו שממריא למעלה, לכפוף את הרגל, מעולה, ליישר בחזרה רחוק יותר משזה היה קודם, ולהוריד ולשחרר. צד שני, שאיפה להרחיק את הרגל, טיפה להרים אותה, לכפוף את הברך, ליישר, לשחרר. עוד פעם. שאיפה, פעם לכל צד. להרחיק את ימין באוויר, לכפוף, ליישר, להוריד. שאיפה צד שני, להרחיק, להמריא, לכפוף, ליישר, לשחרר, לשחרר. התוספת הבאה, כשאנחנו עם הרגל כפופה והאצבעות לכיוון הבהונות לכיוון התקרה, אנחנו נעשה הרמה קטנה של הכל, עוד קצת כאילו אני מנסה לדקור את התקרה, להישאר שם כאילו עם הדקירה הזאת, ואז אנחנו קודם יורדות לנקודת המוצא, מיישרות, מורידות והכל. כאילו לא, כשאנחנו יוצאות מזה לא להוריד את הברך לתקרה, אלא לרדת לשלב הקודם. אז זה הולך ככה, שאיפה, להרחיק את הרגל ממני, להמריא באוויר, לכפוף את הרגל, זו הנקודה עכשיו שנחזור אליה. לנסות לגעת בתקרה, כאילו איזו דקירה קטנה בתקרה, לחזור למקום שאנחנו עדיין באוויר, ליישר ולהוריד. מעולה. מרגישה את הישבנים מתחזקים? כן. שמאל, שאיפה והראש משוחרר, להרחיק את רגל שמאל, להמריא באוויר, בעונות לתקרה, לקחת כאן עוד שאיפה ולנסות לדקור את התקרה, להוריד לא עד הרצפה אלא חצי דרך, ליישר ולהוריד. מרגישים איך הגוף מתחיל ככה לעבוד. עוד פעם ימין ושמאל. שאיפה ימין להרחיק, להמריא בעונות לתקרה ולדקור, לדקור ולהישאר שם, להוריד לנקודת המוצא שלנו, ליישר ואז להוריד לגמרי. מעולה. שאיפה שמאל, להרים, בעונות לתקרה, לדקור למעלה, להישאר עם הלמעלה, להישאר עוד שנייה, לרדת חצי דרך, לא עד הרצפה, ליישר את הרגל ואז להוריד, ולשחרר את הכל, לתת לעקבים מכל הצדדים, לשחרר את הכתפיים, את הידיים, את החזה, את הכל. אוקיי, אנחנו עוברות קצת אל הפלג הגוף העליון, נחזור עוד אל הרגליים, לא סיימנו. להרים את הראש ולמקם את המרפק מתחת לכתף, גם ימין וגם שמאל. ממש להסתכל ולראות שהמרפק מתחת לכתף. מעולה. כפות הרגליים, רק עקבים אל התקרה, זה הכל. כל השאר משוחרר, לנסות אפילו שהישבנים יהיו משוחררים, אבל רק העקבים אל התקרה. לנעוץ את כף יד שמאל אל הרצפה וליישר את המרפק. רק שמאל, אז כל הגוף הולך ככה, נופל הצידה. לנשום כאן, ללחוץ עוד קצת את העקב של כף היד אל הרצפה, להדק את המרפק, ועכשיו לאט, בהוצאת אוויר, להכניס את המרפק פנימה, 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 לתפוף אותו, כן? פנימה אל מתחת לכתף. חוזר בדיוק למקום. כי הנטייה שלנו זה לתפוף את המרפק הצידה, ואנחנו רוצות אותו פנימה, פנימה חזרה לנו. שאיפה ליישר את ימין. כל הגב ככה נמתח, כל המשקל נופל שמאלה. המבט הולך עם היד, לאן שנוח לך, לא נגד, והעורף יהיה משוחרר ורח. לנעוץ כאן עוד קצת את העקב של כפות הידיים, לפרוס את כפות הידיים, ללחוץ את כל כף היד אל הרצפה, ואז לקחת שאיפה, ובהוצאת אוויר, להכניס את המרפק פנימה, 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 מרגישים גם את
לזרוע את התלת ראשי עובד יפה. שוב, שאיפה שמאל מתמשכת. אוקיי, אנחנו נשארות כאן. לנסות להרים את האגודל בתוך כף היד, להרים את האגודל, להוריד. להרים אצבע, להוריד. להרים אמה, להוריד. להרים קמיצה, להוריד. להרים זרת, להוריד. ללחוץ את כל כף היד אל הרצפה. להרגיש גם איך שזה משפיע על השכמה השמאלית, על השכמה הימנית, על אזור החזה הימני, ואז מרפק פנימה, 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 לרדת בחזרה. שאיפה ליישר את ימין. לנשום. לנעוץ את העקב של כפות היד של כף היד כמה שיותר לרצפה. ועכשיו להרים אגודל, להוריד. להרים אצבע ומתרוממות, להוריד. אמה, להוריד. קמיצה, להוריד. זרת, להוריד. עוד לנעוץ את כל כף היד, להדק מומץ, ואז פנימה, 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 לכפוף את המרפק פנימה, נחזור אל המרפקים. איך זה הרגיש עם כפות הידיים? זה בסדר, הרגשתי את זה בכתפיים. אוקיי. להחזיר כף על כף, אבל להפוך את הסדר של כפות הידיים ולהניח את המד. רגע אחד לנוח, לשחרר את העקבים שיפלו לאן שבא להם, לשחרר את הכתפיים, לשחרר את אזור החזה, את הבטן, הכל משוחרר, הישבנים משוחררים. ואנחנו חוזרים אל הרגליים. שוב, אני מתרוממת על המרפקים פשוט כדי שתשמעי אותי ושאני אראה אותך. אחרת זה קשה לי, אבל את נשארת כף על כף והראש על כפות הידיים. הכתפיים משוחררות, המרפקים משוחררים, אני רוצה שכל פלג הגוף העליון יהיה משוחרר, רק אנחנו עובדות על הרגליים, הפלג הגוף התחתון. כל מה שעשינו קודם, עם כל השלבים, עשינו בעצם 4 שלבים. קודם רק הערכנו את הרגליים והרחקנו אותם, אחר כך עשינו המראה, ניתקנו אותם מהרצפה, אחר כך עשינו המראה, כיפוף ברכיים וחזרה, ואז בסוף עשינו רק את הדקירה הזאת בתקרה. אז היו לנו 4 שלבים. את כל 4 השלבים האלה אנחנו עושות עכשיו עם 2 רגליים ביחד. הגוף, פלג הגוף העליון משוחרר, המצח מונח, העורף רך, כתפיים, שכמות, הכל רך ומשוחרר, שלא יהיה שם עומס. אז לקחת שאיפה, להפנות את העקבים אל התקרה, והם נשארים עכשיו ככה עד סוף התרגיל. לקחת עוד שאיפה ולהרחיק מאיתנו את 2 הרגליים, כאילו הן הולכות רחוק מאיתנו ואנחנו נשארות במקום. לנשום כאן ולשחרר את זה. עוד 3 פעמים, 4 פעמים מכל דבר. שאיפה להרחיק. הברכיים מתהדקות, והרגליים מתרחקות, ולנסות כמה שפחות, חייבים לעבוד עם הישבנים כמה שפחות. לשחרר. פעם שלישית, שאיפה להרחיק, להדק מומצים, לנסות לשחרר ישבנים בתוך הדבר הזה, זה קשה. לשחרר, פעם אחרונה. שאיפה להרחיק, להדק מומץ, לשחרר ישבנים, הרגליים יכולות לעבוד בלי הישבנים, ולשחרר. דרך אגב, הקיבוץ האוטומטי הזה של הישבן יוצר, ואנחנו עושות את זה גם בעמידה ובכל מיני מצבים אחרים, יוצר לחץ על הגב התחתון. כשאנחנו לומדות להפריד ולהפעיל את הרגליים בלי הישבנים, זה משחרר. עכשיו אנחנו ברור שבהרמה הישבנים חייבים לעבוד, כאן זה לא יעזור. אז לקחת שאיפה, עקבים אל התקרה, להרחיק מאיתנו את הרגליים ולהרחיק כל כך כל כך כל כך כל כך שהכי בטבעיות ומתרוממות קצת. מעולה. ועם נשימה... להרים את שניהם זה קשה. זה לא משנה, אבל עצם הפעולה שאת עושה, את לא חייבת להגיע באמת למעלה. אוקיי? אני צריכה את המגבת. מה את עושה? אני צריכה את המגבת לפרצוף. מצוין. אם את רוצה גם, רגע לפני שאנחנו ממשיכות את התרגיל, אם את רוצה לשים לך שמיכה מתחת לגב כף הרגל, אם זה יעזור לך, אז גם אפשרות. לא יודעת. את בסדר, מצוין. אוקיי.
אז אנחנו חוזרות, יש לנו עוד 3 פעמים כאלה. עקבים אל התקרה. שאיפה להרחיק קודם מאיתנו את הרגליים, ממש להרגיש שאנחנו לוקחות אותן רחוק. מתוך הערכה הזאת להרים אותן, וגם אם הן לא מתרוממות, עצם האיסוף של הרגל לכיוון הרמה זה מספיק. שאיפה להרחיק את הרגליים ולנתק, או לנסות לנתק, לעשות את כל העבודה של השריר לניתוק. מצוין. ולשחרר פעם אחרונה, שאיפה להעריך ולנתק, להמריא. אוקיי, לשחרר. עכשיו מתוך התנועה הזאת, גם אם את לא מנתקת את הרגליים מהתקרה, את נשארת עם התנועה של ההרמה ולכופף את הברכיים ככה שהגבונות ילכו על התקרה. אז שאיפה ולהעריך, לנתק, לכפוף ברכיים, לכוון את הבוענות אל התקרה. מעולה, יפה מאוד. ולשחרר ולשחרר, את יודעת מה, רגע אחד תשחררי לגמרי, תני לעקבים ליפול רגע לצדדים, לשחרר לשבנים, לשחרר את התחתון, לשחרר את התחתון. שוב, להפנות את העקבים. אני רוצה להגיד לך משהו רגע. כן. ברמה הזאת הרגשתי כאילו את זה עד הצוואר, לפחות בצד שמאל. אוקיי. משהו לא טוב, או ש... אני לא יודעת, זה מפעיל אצלך הרבה שרירים. אם את מרגישה את זה עד הצוואר זה סבבה. אם כואב לך משהו זה לא סבבה. אוקיי. אוקיי? אנחנו לא רוצות כאב, אנחנו כן רוצות להרגיש את הגוף. ואם כדי לעשות את התנועה הזאת גם פלג הגוף העליון עובד, זה בסדר. אבל לא להגיע לכאב. עכשיו 2 אפשרויות. או שאת פשוט עושה קצת פחות, גם כאן את לא באמת מרימה את הברך, לא מנתקת אותה מהרצפה, אלא רק עושה את האיסוף לכיוון הרמה, זאת אומרת את עושה את התנועה קטנה יותר, או שאת אומרת לי ואנחנו לא עושות את זה. אז ננסה עוד פעם אחת. אז שאיפה, עקבים אל התקרה, להעריך את הרגל, לעשות את הפעולה של הרמה ולנתק את הבוענות לכיוון התקרה. מספיק פה, מספיק, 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 מספיק. ולשחרר. זה היה יותר בסדר מבחינת הצוואר? אוקיי, אז עוד פעם אחת אחרונה. שאיפה, להרחיק, להדק את הרגליים, לעשות את הפעולה כאילו את הולכת להרים אותן, ולכפוף את הבעונות, אנחנו כופפות לאלכסון, לא אל התקרה. מעולה. ולשחרר את הכל, להוריד, לא לשחרר את העקבים. עכשיו כשנגיע למקום הזה, לאותה נקודה, את מנסה כאילו להרחיק את הבעונות לכיוון האלכסון של החיבור בין התקרה לקיר. לכיוון? תסתכלי עליי, אני מושכת את הרגליים למעלה, ומכיוון שהברכיים שלך יהיו לפה, אז את הולכת לשם, לא למעלה, לשם. אוקיי, הבנתי. כמובן בלי לנתק את הברכיים כאילו את עושה את היכולת שלך, אני מדגימה מה אני יכולה לעשות, את עושה מזה את מה שאת יכולה. אז העקבים אל התקרה, להעריך את הרגליים, לנתק אותם למרות שאת לא באמת מנתקת אותם, לכפוף את הברכיים לאן שאת יכולה, מספיק, מספיק, ואז קצת למשוך את הרגליים אחורה בדיוק ולשחרר. איך זה היה? שאיפה, עקבים אל התקרה, להרחיק את הרגליים, להמריא, לכפוף ברכיים, להמריא עם הכפיפת ברכיים ולשחרר. אוקיי, אנחנו בעצם מחזקות מהגב התחתון את פלג הגוף התחתון, תכף נחזור לפלג הגוף העליון. עוד פעם, שאיפה
קודם כל להרחיק את הרגליים, להמריא עם הרגליים, לכפוף ברכיים, ולהרחיק גם כאן, ולשחרר. עוד פעם אחת, זה עובד חזק מאוד. תקרא. בסדר. ואז יש לנו עוד פעם אחת בלבד. עקבים. להדק רגליים. להרחיק אותן, להמריא, לכפוף את הברכיים, ולהרחיק את הבעונות, ולשחרר. לשחרר, אפילו קצת לנער את הרגליים קצת פנימה והחוצה, להעמיד את הבעונות, לעשות כל מה שעושה לך נעים. אפשר קצת לדפוק את הברכיים ככה בעדינות כמובן ברצפה, לנער, כן, אפשר למעלה, לדפוק אותן, כל מה שמסתדר לך. אוקיי, להפוך את הסדר של כפות הידיים ולשחרר הכל, לשחרר מצח, כתפיים, הכל. אנחנו מנתקות את המצח וחוזרות אל מרחיקים מתחת לכתפיים. עכשיו אנחנו נשהה כאן, אנחנו בספינקס, אז אנחנו נשהה כאן רגע, המבט הדרושתי באלכסון אל הרצפה לפני המזרון, לא אל המזרון אלא קצת רחוק מהמזרון. העקבים אל התקרה, אבל הרגליים משוחררות לגמרי. רק לנשום כאן, להוריד את הכתפיים למטה, לקחת את השכמות אחורה, לאסוף קצת את הבטן, זה הספינקס. עכשיו אנחנו נעבור על הדולפין, אנחנו נמעץ עם השאיפה, עוד לא לעשות, רגע, רק להקשיב לי רגע, נמעץ עם את כפות הידיים, ובשאיפה ליישר את שני המרפקים ביחד, הדרושתי המבט נשאר לאותו מקום, הוא לא על המזרון, הוא באלכסון למטה, גם לא למעלה, לא מסתכלים למעלה, מסתכלים למטה, אבל קצת נגיד, לא יודעת מה, 10 סנטימטר לפני המזרון, משהו כזה, אם יש לך שם קיר או רהיט או לא משנה מה, להסתכל לשם, למטה. להוציא אוויר, לקחת שאיפה, לנעוץ את העקבים של כפות הידיים וליישר את שני המרפקים יחד. כתפיים למטה, שכמות פתוחות, לאסוף קצת את הבטן, לשחרר ישבנים. ברגליים רק עקבים אל התקרה, זה הכל, ברגליים משוחררות לגמרי, והדרושתי, והמבט, להישאר כאן. שים לב לכתפיים שמתרחקות מהאוזניים, יש לנו כל הזמן עבודה. זה לא שהגענו ונתקענו, אלא כל הזמן יש עבודה. המון משקל על הידיים, מרפקים הדוקים, כתפיים פתוחות, שכמות פתוחות. עכשיו ניקח כאן שאיפה ומרפקים פנימה, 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 חוזרים אל מתחת לכתפיים. אנחנו עושות את זה עוד פעם. קודם כל לנשום. אוקיי. עכשיו, להוציא אוויר, ובשאיפה לנעוץ את העקבים של כפות הידיים, להדק את המרפקים הבומצים, מתיישבים, בומצים, להוריד כתפיים, עוד כתפיים למטה, כן, לפתוח את השכמות אחורה, בטן קצת אסופה, ישבנים משוחררים, אין עומס בישבנים, רגליים, סך הכל המשוחררות, רק העקבים אל הכתפה, מבט, דרושתי, קדימה באלכסון, 10 סנטימטר, 10-15 סנטימטר לפני המזרון. לנעוץ, לעבוד עם כפות הידיים, לעבוד עם כפות הידיים, לעבוד עם כפות הידיים, אפילו לשחק קצת עם האצבעות שם. לשחק איתם, לא להרים אותם, אבל קצת להניע אותם. ואז לקחת שאיפה, מרפקים פנימה, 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 יורדנו. לשים כף על כף ולנוח. לשחרר את החזה, לתת לעקבים ליפול לשבע להם. לשחרר את החזה, את הצלעות, את השכמות, את הכתפיים, את המרפקים, את הזרועות, כל משוחרר. להפנות את הראש שמאלה, לשים את המצח או את האוזן על הידיים. לנשום לנו.
לאט בעדינות דרך המרכז, להפנות את האף קודם למרכז ואז לצד שני. שים לב איזה צד יותר קשה לנו. נשום כאן, שחרר את הכל, שחרר כתפיים, שכמות, גרון, צוואר, אורן, זרועות, מרפקים, עמוק, כפות ידיים, הכל משוחרר. ולהחזיר את האף למרכז, מצח אל כפות הידיים. אנחנו עוברות אל הקוברה, זה יהיה הדבר האחרון שאנחנו עושות היום. אז עכשיו אנחנו מנתקות את המצח ושמות את כפות הידיים מתחת לכתפיים, לא את המרפקים מתחת לכתפיים, אלא את כפות הידיים, מורידות בחזרה את המצח, הפעם אל המזרון, לא אל הידיים. עכשיו בכפות הידיים אנחנו נרים את הגדלים כדי לראות שהם נוגעים בכתפיים, זה ממש צריך להיות כל כך מדויק שהידיים מתחת לכתפיים. עכשיו, אנחנו עוד לא עושות, רק תקשיבי לי, אנחנו קודם לוקחות שאיפה כאן, במקום הזה למטה, מוציאות אוויר, ורק בשאיפה אנחנו לוחצות את כפות הידיים, ומרימות בעצם מנתקות את הגוף, אבל לא מיישרות את המרפקים עד הסוף. הקוברה זה לא מרפקים ישרים, זה מרפקים כפופים צמודים לגוף. זה קשה, אוקיי? זה לא קל. אז קודם כל הנשימה, לקחת כאן שאיפה, מרפקים ממש צמודים לגוף. להוציא אוויר, ועכשיו בשאיפה, לנעוץ את הידיים ולהרים מצח, כתפיים, חזה, אפילו את הצלעות, להצמיד מרפקים לגוף, מעולה, להוריד כתפיים, להרחיק כתפיים מהאוזניים, לא, הכתפיים מהאוזניים, לא להוריד אותם למטה, מצוין, רק להרחיק את האוזניים, לנשום כאן, מבט קדימה, לא למעלה, לשחרר ישבנים, רגליים רק הרכיבים אל התקרה, זה הכל, רגליים משוחררות, ולאט לאט לרדת, לשים את המצח, אנחנו עושות את זה עוד פעם, אחת בלבד. רק לשים לב שהכתפיים לא נכנסות לאוזניים. שהכתפיים לא בתוך האוזניים, כי יש לכתפיים נטייה להתרומם למעלה לכיוון האוזניים, כי ככה סבבה להם, ואנחנו רוצות לפתוח את כל האזור של העורף, של הצוואר, להרחיק את הכתפיים מהאוזניים. אז לקחת כאן שאיפה, להוציא אוויר. ועכשיו בשאיפה, לנעוץ את הידיים, לנתק את המצח, להרים קצת כתפיים, חזה, גם צלעות, להצמיד, יופי, מבט קצת קדימה, לנשום כאן, לשחרר ישבנים, לשחרר רגליים, רק העקבים אל התקרה, ולרדת, לשחרר את הידיים, לשים כף על כף, להפוך את הסדר של הידיים, לשים את המצח על הסידור ההפוך, לשחרר את הרגליים נפלות לצדדים. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכות לצאת מהחוויה הזאת, אז אנחנו קודם נשים את המרפקים מתחת לכתפיים. עכשיו, להישען על כפות הידיים העמות והמרפקים ולהרים את האגן. זה קשה כי האגן זה המקום הכי כבד שלנו בגוף, ואפשר לקרב קצת את המרפקים על הבולסטר, ולשים את הידיים על הבולסטר, ואנחנו שוב בעמידת 6. מעולה. להישען כאן קצת, לשים את הידיים על הבולסטר, דווקא בגלל שהוא רך והוא לא המזרון, ללחוץ את העקב, את פרק כף היד לתוך הבולסטר. תרגישי מה זה עושה, זה עובד חזק מאוד על הפרקים. לשחרר את זה קצת, להזיז את האגן אחורה, לשחרר משקל, ועוד פעם, צליעה בולסטר הוא לא סימטרי, אז ממש להישען לתוך הבולסטר, ולנעוץ את העקבים. אפשר אפילו טיפי עוד להעביר משקל אל הידיים, זה קשה, זה כואב, להדק מרפקים, מרפקים ישרים, ולשחרר את זה. אוקיי, אנחנו עוברות לשכיבה, למקם את הברכיים על הבולסטר, סמיכה לראש, וצריך אפילו פשוט להסתובב כאן עם עמידת 6, אז להתארגן, ולעבור דרך הצד יפה ובעדינות, כמו ילדים קטנים. התנועה הזאת, ילדים לא מכירים את הדבר הזה, לא נשכבים ככה. דרך הצד, ונשכבים.
איך הגוף מרגיש? אני מרגישה את הכתפיים, את הידיים, את הכתפיים, זאת אומרת, את המפרקים האלה, אוקיי. וקצת את הכתפיים. אוקיי. אז נשים את הידיים בשביל צידי הגוף. ניקח שאיפה, נרים את הידיים אל התקרה, וכל יד תופסת את המרפק לחלון שלנו. לתפוס מרפקים, כל יד תופס את המרפק של היד השנייה. אוקיי. וכאן אנחנו קצת נשחק עם זה ונשחרר קצת את הכתפיים. אז לקחת שאיפה, ורק להוריד בהוצאת אוויר, להוריד את הידיים אל הצלעות. שאיפה, ניקח אותנו כבר למעלה, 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 מעבר לראש, אל שני צדי הזמן. נעשה את זה עוד 3 פעמים. לקחת כאן שאיפה, הוצאת אוויר, המרפקים אל הצלעות. שאיפה למעלה. שאיפה למעלה. שאיפה אל מעבר לאוויר. נשיפה למטה אל הצלעות. נשיפה אל הצלעות. לא לצדדים, עוד אל הצלעות. אני עושה את זה, אני פשוט עושה את זה ברצף עם הנשימה. שאיפה אני לוקחת אחורה, נשיפה קדימה. שאיפה אחורה, נשיפה קדימה. אז שאיפה אחורה, נשיפה קדימה. וממש להרגיש מה קורה שם בשכמות. עוד פעם אחת, שאיפה, נשיפה. שאיפה אל התקרה, רק אל התקרה, אל התקרה. ועכשיו אנחנו הולכות לצדדים על אותו דבר. לקחת כאן שאיפה, וימינה להוציא אוויר. שאיפה לתקרה. שמאלה להוציא אוויר. שאיפה לתקרה. ימינה להוציא אוויר. שאיפה לתקרה. שמאלה להוציא אוויר. שאיפה לתקרה, לעצור. להפוך את האחיזה, אם כרגע היד הימנית שלי היא מעל המרפק, אז לקחת אותה לצד השני, ואני מתחילה קודם מהצלעות. כאן שאיפה, והוצאת אוויר למטה. שאיפה למעלה. למעלה, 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 ממש מעבר לראש, מעבר לראש. כן, זאת השאיפה. נשיפה אל הצלעות. שאיפה, אחורה. נשיפה, צלעות. שאיפה אחורה, ועוד פעם אחת, הוצאת אוויר, צלעות. שאיפה למעלה, הוצאת אוויר, צלעות. ולחזור למרכז, אל התקרה. לקחת כאן שאיפה, אנחנו מתחילות שמאלה. הוצאת אוויר, שמאלה. שאיפה מרכז. הוצאת אוויר ימין. שאיפה מרכז. הוצאת אוויר שמאלה. פעם שנייה. שאיפה. הוצאת אוויר ימינה. שאיפה. פעם שלישית שמאלה. הוצאת אוויר שמאלה. שאיפה. פעם אחרונה. איך הכתפיים מרגישות עכשיו? ולשחרר. לשחרר. לשחרר ידיים, שני צידי הגוף, יד כף יד על הרצפה. לתת לגוף
לנוח, להרגיש את הרגליים, להרגיש את החלק האחורי של הרגליים, השמנים, הירכיים האחוריות, אחורי הברכיים, שוקיים, העקבים, כל החלק האחורי של הגוף עבד. להרגיש את החלק האחורי של הגוף, מושך אותנו כלפי מטה, משוחרר, רגוע, אדם זורם, ואדם מביא איתו את כל החומרים, ההורמונים, אני יודע איזה מרכיבים יש לנו בתוך הגוף שמושפעים מהתנועות האלה שעשינו. משחרר את הנשימה עמוקה ורגועה. לקחת שאיפה. ממלא שוב את הגוף באוויר, להניע את הגרונות, אפשר את כל כף הרגל, להניע את האצבעות, ממש לנסות להניע כל אצבע בנפרד, ואת כל כף היד ביחד, ולעשות כל מיני תנועות עם כפות הידיים וכפות הרגליים. אפשר ללחוץ עם האגודה, לעשות לחיצה על כל אצבע, ללחוץ על הזרת, על הקבוצה, על האמה, על האצבע, כל הזמן ליצור תנועה בפרקים של האצבעות, ונניח את הידיים על הקווים, לעשות כל תנועה שבאה לך, זה יכול להיות סיבובי, יכול להיות תנועות משיכה מכיוון האף אל הצדדים, מהסנטר על הצדדים, וזה יכול להיות גם צביטות, תנועות סיבוביות, מה שנעים ובא. מתחת לסנטר, הקימה, הצוואר, אפשר אפילו להגיע אל העורף, ולגלוש את קו הגולגולת, לעשות ניסוי נעים בגולגולת. ולשחרר, לעבור לשכב על צד ימין עם הבולסטר, כן, אני מנסה לי ככה את כפות הידיים. האמת היא שגם שמתי מסכה לפני השיעור, אז היא נמרחת לי. הפנים שלי מלאים באיזה משהו. אוקיי, אז לעבור לשכב עם הבולסטר ולברכיים. יד מתחת לשמחות, מתחת לאוזן, היד השנייה איפה שמתחשק. גם כאן, לתת לגוף פשוט להירגע, לשחרר את הכתפיים, את הצלעות, את החזה, את המותניים, את האגבות, את הגב התחתון, את הישבנים, הכל משוחרר ורגוע. אפשר אפילו להריץ בזיכרון, לנסות להיזכר בתרגיל אחד או שניים, או בכלל במהלך השיעור, ולתת להשפעה של כל התנוחות האלה להתחזר לנו בכל תו הגוף. לאט לפקוח את העיניים,
שים את יד שמאל על הרצפה, ועכשיו ממש עם שתי הידיים, דרך הצד, נעבור לישיבת הבולסטר מעיפים, ממש דרך הצד. או, לא, זה היה חצי דרך הצד. באיזשהו שלב את מוותרת. ממש לקום דרך הצד, עם הידיים. אוקיי. תסתכלי על ילדים קטנים, תראי את התנועה שלהם. אוקיי. לשבת, להחזיק את הקרסוליים, לשחרר את הכתפיים, ליצור את האורך בגוף, סנטר פנימה, כתר הראש, הנקודה הגבוהה ביותר, העיניים עצומות. עוד רגע אחד ככה של איזושהי התכנסות פנימה והתרכזות בגוף, ולהתבונן בתחושה, בחוזק שיצרנו מצד אחד ומצד שני ברכות, באיזון, בשקט. נצמיד את הידיים לנמסטה. ניקח שנייה לחשוב על כל הניגודים שאנחנו מחברים בתוך עצמנו, בתוך הנמסטה הזה, ימין ושמאל, יין ויין, טוב ורע, משוחרר ותפוס, שקט ועצבני, יבש ולח, כל הניגודים שיכולים להיות. שמח ועצוב, לקחת כאן שאיפה עמוקה, כי הכל בתוכנו, כל הניגודים בתוכנו, ונמסטה מאזן בין הכל, ותודה רבה. תודה. אוקיי, יש לנו שבועיים לחזור לשגרה, ליום שלישי, שבועיים או שלושה? 22, שבועיים, 22, 29, ואז בתחילת ספטמבר עוד פעם נצטרך להזיז. אוקיי. תחילת ספטמבר. כן, כי אני באה לישראל, ביום השלישי של תחילת ספטמבר יש לי פה את הסדנה, אז אני לא יכולה, אבל אני טסה איתם, אני ממריאה איתם לישראל. מתי בישראל? אני נוחתת בשישי, בחצי שעה אחרי חצות, בהנחה שהכל הולך בזמן, אז זה בעצם בחמישי, אבל הנחיתה היא בשישי, וזהו, ואני אהיה שבועיים. אז ככה, מהעשירי עד ה-17, זאת אומרת 8 ימים. לפני ראש השנה. אנחנו בלטביה. ואני אהיה בליטא באוקטובר, ממש קרוב. כן. לטביה זה מבחינת דובי זה שורשים, זה גם ליטא. כן. גם אנחנו בשורשים, גם של דובי וגם שלי. אמא שלו ואבא שלי. אז לטביה, ההורים שלו, שניהם באו מלטביה? שניהם באו מלטביה, מעיירות שונות, אבל מלטביה. ואנחנו נוסעים עם שתי בני דודות שלו, שהם גם מלטביה כמובן. כן, ברור. וזהו, נהיה שם בעצם 8 ימים. איזה קטע, כי אנחנו נוסעים עם אחות של דובי, בעלה. פשוט קטע. אנחנו נוסעים שבועיים אחרי זה, כאילו, שבועיים אחרי שאתם חוזרים. הם ממש בני דודות ישירות. כן, כן. אבא שלהם, הם אחיות, ואבא שלהם, אבא שלהם ואבא של דובי, אחים. וואי, יפה. בסדר, אז אנחנו נתאם בהתאמה. משהו פה כתוב. אוקיי, קרה, בשבוע הבא כרגיל. שבוע הבא כרגיל. בסדר, להתראות. ביי ביי. ביי.